לדחוף, לגדול בידיים טובות. אם הרגש התפרץ, אם אריה נפל על בור, אם שבלול נתקע על עץ, הופ, נרוץ ונעזור! עם מוח וכוח, לב ומזל, כולנו יחד, גיבורי על, לכל משימה, להתייצב יד ביד, האתגר הגדול, לילדים בלבד. האתגר הגדול לילדים בלבד. כאן, ועוד אחד כאן. לא. בעיה. במוזיאון השוקולד של עיר הגיבורים שכחו את השוקולד מחוץ למקרר וכל השוקולד נמס. צריך לעוף לשם ולהכין שוקולד חדש. נדמה לי שזאת בעיה שרק גיבור יכול לפתור. מסך. גיבורים העלה. למשימה היום אני צריכה את... הקפלה. ברוכה הבאה למפקדה, קפלה. יש לי משימה חשובה עבורך היום. אני מקווה שאת לא עייפה. חס וחליל, חליל וחס. אני חזקה כמו תרבוקה. מהירה כמו קסילופון. ומתוקה כמו מפוחית. מפוחית? היא מתוקה? כן, אם את עובדת אותה בדבש, אז מאוד. הקפלה, במוזיאון השוקולד של עיר הגיבורים, שכחו את כל השוקולד בחוץ והוא נמס. או, אלף אוי ואלף אבוי. בחרתי בך כי בעזרת היכולת שלך לעוף במהירות הכל, תוכלי לעוף לשם מהר ולהכין שוקולד חדש במהירות. אין בעיה, בשמש, בגשם, בקור ובשרב, אני יוצאת להציל את המצב, צעצר, רגע! אבל איך מייצרים שוקולד? זה באמת מידע שחסר לנו. כדי לגלות את זה נהיה חייבים להיעזר בילד או ילדה ממועצת הילדים העליונה. מסך, ילדים העלה. הילד שמגיע אלינו היום הוא בן 7 וקוראים לו יאלי פלד! ייי! בוא אלינו יאלי! וכל המשפחה אחריך? יש! תביא לי כיף! מהמם, אתה מכיר את הקפלה? יאלי, מה קורה? בסדר. קודם כל, תודה רבה שבאת לעזור לנו היום. אני מאוד מאוד שמחה לראות אותך כאן. תגיד, יאלי, אתה יכול קצת לספר על עצמך מה אתה אוהב לעשות? אני אוהב לעשות הרבה ספורט, למשל. מה למשל? למשל, יש לי הרבה חוגים. כן, וואו. למהלך השבוע עד יום חמישי. וואו, אז אתה ממש עמוס ויש לך לוז מאוד מאוד מוקפד. מה התחביבים שלך חוץ מספורט? משחקי מחשב. טוב, זה הכי כיף. כן, נכון. אוקיי, אז תגיד לי, יאלי, האם אתה, אחד שממש ספורטיבי וטוב במשחקים, מוכן לחבור להקפלה ולהפוך להיות צוות גיבורים? כן. מעולה. ספר לנו מי בא לעודד אותך היום. משפחה. שלום למשפחה. משפחה, קדימה, בואו תעזרו לנו להיכנס למרץ ולשמחה של שוקולד. שירו איתי. אני אוהב שוקולד. זהו, תעצרו, תעצרו כאן, אנחנו שרים היום רק על שוקולד. אוקיי. טוב, תודה הקפלה ותודה גם למשפחה שהיא לא נתנה לכם הזדמנות לשיר. טוב, יאלי, קראנו לך הנה כי רק אתה יכול לגלות איך מכינים שוקולד. מרגע זה, אתה והקפלה הופכים לצוות גיבורים ומשחקים במשחק שבו ארבעה אתגרים. אתגר המוח, אתגר הכוח, אתגר המזל ואתגר הלב. בכל אתגר תוכלו לזכות בחלקי פאזל. ככל שתאספו יותר חלקי פאזל, יהיה לך יותר קל לגלות את הפתרון בסוף. האם הכל ברור? באיזה אתגר אתה חושב שתהיה הכי טוב? אתגר הכוח. הכוח? אז בואו נראה את זה אם ככה. האם אתם מוכנים? כן, מצוין. אז בואו נצא לדרך אל האתגר הגדול. בשמש, בגשם, בקור או בשרב, אנחנו יוצאים להציל את המצב. יאה! קדימה אל אתגר המוח. אתגר המוח. היום באתגר המוח נשחק במשחק כן או לא. במשחק הזה יוצגו בפניכם 5 עובדות. אתם תצטרכו להחליט האם העובדה כן נכונה או לא נכונה. הקפלה תסמן לנו בעזרת הדגלים את בחירתכם. על כל תשובה מדויקת שלכם תוכלו לזכות בחלק פאזל אחד. האם זה ברור? כן, כן. מעולה, אם כך, אנחנו נצא לדרך. העובדה הראשונה היא... צבי הגלפגוס יכולים להגיע לגיל 100.
כן. כן או לא? כן. כן? כן, זה בטוח? אני שמה? אתה צודק! צבי הגלפגוס הם צבי ענק שחיים באיי הגלפגוס, והם כן יכולים להגיע לגיל 100 ואף יותר. אוקיי, והעובדה השנייה, למבוגר יש יותר עצמות בגוף מאשר לתינוק, כן או לא? מה אתה אומר? כן. כן, למבוגר? ואתה טועה, למבוגר אין יותר עצמות מאשר לתינוק. להפך, תינוקות נולדים עם כ-300 עצמות, וכשהם גדלים, חלק מהעצמות האלה מתחברות ומספרה מצטמצם. עובדה שלישית, ראש הממשלה הראשון של מדינת ישראל, דוד בן גוריון, נהג לעמוד על הראש, כן או לא? כן. כן. ואתה צודק, כמובן, בן גוריון נהג לעמוד על הראש. אתה ניסית פעם לעמוד על הראש? אני עדיין מתאמן. גם אני. אוקיי, ונעבור לעובדה הבאה. היונק הגדול ביותר בעולם הוא היפופוטם. כן או לא? כן. כן? ואתה טועה, היפופוטם הוא לא היונק הכי גדול בעולם. איך? שכחתי. אז מה כן? הלוויתן הכחול. ברור. זה יצור כל כך גדול, שרק הלב שלו לבד יכול להגיע לגודל של מכונית. עובדה חמישית, לפילים יש זיכרון מעולה. כן. כן או לא? כן. ואתה צודק, לפילים כן יש זיכרון מעולה, לכן נהוג להגיד על מישהו שיש לו זיכרון טוב, שיש לו זיכרון של פיל. יואו, יאי והקפלה, עידו, סיבוב נפלא. אספתם עד עכשיו? 3 חלקי פאזל, כל הכבוד. מה את חושבת על זה, הקפלה? גבי, זה היה סיבוב מדויק כמו כינור. מרשים כמו מנדולינה, וחריף כמו סקסופון. חריף? סקסופון חריף? כן, אם את עובלת אותו ברוטב סלסה, אז מאוד. טוב, תודה, קפלה. ועכשיו, אתגר הכוח. אתגר הכוח. היום באתגר הכוח נשחק במשחק הטבעות. במשחק הזה, אחד מחברי הצוות צריך להשחיל בזריקה כמה שיותר טבעות על מוט שמחזיק חבר הצוות השני. כל טבעת שתצליחו להשחיל על המוט, תזכה אתכם בחלק פאזל אחד. לטובת המשימה הזו, יש לכם דקה אחת בלבד. האם המשימה ברורה? כן. כן. אוקיי, אם כך, לעמדותיכם, והקפלה על המוט, ומוכנים, שעון רוץ. הנה, מתחילה הדקה, ויאלי מתחיל לזרוק. יאלי, אולי שווה לך לנסות טיפה יותר ברכות לזרוק, ויש לנו חלק פאזל ראשון! כל הכבוד! יאלי. וחלק פאזל, וואו, נראה לי שאנחנו מצאנו פה איזשהו מאסטר. יאלי כבר הכיר את השיטה, ועכשיו לאט לאט. אני מרוכזת, אני מרוכזת. איך אנחנו בזמנים, יש לך... אתה מעולה. 35 שניות. אתה מעולה. יאלי, אולי כדאי יותר ברכות. פחות חזק. יותר לכוון 30 שניות. ו... יש לנו שני חלקי פאזל בינתיים. יאלי, אולי כדאי לנסות יותר לאט, יאלי. טבעת שלישית, חלק פאזל שלישית. ואנחנו עם... וואו, 4 חלקי פאזל. 10 שניות אחרונות. יאלי, יאלי, לאט ומדויק. וואו, עוד חלק פאזל נוסף. עוד אחד, צריך. יואו, נגמר לנו הזמן, וואו! יאלי והקפלה, מדהים, סיבוב נהדר. אתם אספתם בסיבוב הזה 5 חלקי פאזל. תביא לי כיף. בסך הכל אספתם 8 חלקי פאזל. זה אדיר, הקפלה. תודה, גבי. וואו, זה היה סיבוב מדהים, ואני כאן עם המשפחה של יאלי, ואני רציתי שתספרו לי על הטיול הגדול שעשיתם עם יאלי. ליאלי יש לו שיתוק מוחין, והוא עבר שני ניתוחים בארצות הברית לפני 3 שנים. ועשינו מזה מסע, שבעצם מאוד נהננו. וואו, מדהים. אז המון טיולים. תראה מה זה. אני כל כך אוהבת את ארצות הברית, עוד לא הייתי שם, אבל אני נורא רוצה לבקר ב... אני הייתי. כן? אני רוצה לבקר ב-White Springs Frankrens, ובשפרינגנבלנגן אדום. אני חושבת שיש באמת מקומות כאלה בארצות הברית, הקפלה. ויש גן חיות מקסימי. כן, שנקרא פרינדי ברינגס טרנה בלאבר פרינדי. אבל אני לא יודעת, זה מה שאני מדמיינת. זה כיף להמציא. טוב, תודה, קפלה, ותודה למשפחה. ועכשיו אנחנו עוברים, רוצה להגיד ביחד איתי, עוברים אל אתגר המזל. אתגר המזל.
באתגר המזל עומדת לרשותכם קוביית המזל הזאת. על כל אחת מפעות הקובייה יש מספר. כל שעליכם לעשות הוא לזרוק את הקובייה ביחד בשיתוף פעולה, והמספר שיצא לכם הוא מספר חלקי הפאזל אותו תקבלו בסיבוב הקרוב. האם הכל ברור? כן. מעולה, גשו אל הקובייה. שלוש, שתיים, אחד! אז אחרי אתגר המזל, יאלי, יש לך 9 חלקי פאזל. מעולה! ואנחנו לקראת האתגר האחרון במשחק, אתגר הלב. אוי, אתגר הלב הוא אתגר נהדר, הוא מרגש כמו פסנתר, מרטיט כמו נבל, וחמצמץ כמו חצוצרה. חצוצרה חמוצה? כן, אם את טובלת אותה במיץ לימון, אז מאוד. טוב, הייתי צריכה לנחש את זה. אם כך, קדימה אל אתגר הלב. אתגר הלב. היום באתגר הלב נשחק במה בקופסה. במשחק הזה, יאלי, יהיה לך להכניס את היד לתוך הקופסה האטומה הזו לזהות מה יש שם. החפץ שנמצא בפנים הוא חפץ שאתה מכיר היטב. אם תצליח לזהות מה בקופסה, תזכה ב5 חלקי פאזל. ברור? אוקיי, אם כך, יאלי, אתה יכול להתקרב אל הקופסה. האתגר שלך מתחיל עכשיו. יאלי, ספר לנו. מה יש בתוך הקופסה? אה, זה כאן. סיכת של טייס. סיכת טייס? יפה! זוהי אכן סיכת טייס. זה בדיוק כמו שיש לי. תראה לי את זה? זה בדיוק כמו שיש לי. וואו, סיכת טייס. ספר לי קצת, מאיפה קיבלת את הסיכת... זה שלך. מאיפה קיבלת את סיכת הטייס הזו? קיבלתי אותה בטיסה לארצות הברית. מה, מהמטוס עצמו? הביא לך את זה הטייס? כן, הביאו לי. וואו, מדהים. טוב, יאלי והקפלה, אתם הייתם באמת צוות נפלא. בסך הכל צברתם 14 חלקי פאזל, שזה מטורף. זה הזמן לחשוף את החלקים ולנסות לגלות מה נדרש למוזיאון השוקולד על מנת להכין שוקולד חדש. בשלב הזה, יאלי, אתה תוכל לעזר במשפחה שלך. האם אתה מוכן? אוקיי, אם כך, מסך. פאזל העלה. מה אתה חושב שזה? אתה רוצה לעזר בהם? קקאו. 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 קקאו? האם אלה פולי קקאו? המחשב אומר שזו תשובה נכונה. כל הכבוד, יאלי, אתה צודק. אלו הם אכן פולי קקאו שגדלים על עץ הקקאו, ומהם מכינים שוקולד. פולי קקאו! כן, הקפלה, יאלי כבר פתר את זה עכשיו. אופסי. אוקיי, הקפלה, הגיע הזמן שלך לטוס ליבשת אמריקה, שם גדל עץ הקקאו, ולהביא משם כמה שיותר פולי קקאו למוזיאון השוקולד כדי להכין שוקולד חדש. האם את חושבת שתעמדי בזה? עשיתי חימום לכל ואני מוכנה לכל. אם כך, צאי לדרך. אני יוצאת להציל את המצב. הקפלה שוגרה במהירות הכל המשימה, זה הזמן לבדוק אם היא הצליחה, הקפלה? אני כאן, גבי! תגידי מה? מה? המשימה הוא שלמה! הבאתי פולי קקאו למוזיאון השוקולד, ואנחנו מכינים שוקולד חדש במרץ רב. איזה כיף לשמוע, ואיך השוקולד טעים? טעים כמו מכונית. מכונית? ראית פעם מכונית שאוכלים אותה? לא. ברור, מכונית שוקולד! טוב, צודקת. תודה רבה לך, הקפלה, ביי ביי. יאלי, איך היה לך? נהנית? כן. אני מאוד מאוד נהניתי מההגעה שלך לכאן, ותודה רבה לך שבאת לעזור לנו. ואני חושבת שהגיע הרגע להעניק לך את מדליית האתגר הגדול. בבקשה, יאלי, תודה רבה לך שבאת אלינו, ואתם הצטרפו אלינו בפעם הבאה לעוד אתגר שרק הגיבורים שלנו יכולים לעמוד בו. ועד אז, זכרו את סיסמת הגיבורים. איזהו גיבור השמח לעזור. בוא נגיד שלום. נהניתם מהאתגר הגדול? להרשמה לערוץ, לחצו פה. כדי ליהנות ממשחקים, יצירות ועוד, לחצו פה. כדי לראות עוד פרקים וסדרות, לחצו פה או פה.